היי, כן טלי, ממלכת האופים. מוצר שאתם חייבים במטבח, שיציל אתכם כל פעם שאתם נתקעים בלי קינוח. אבקת קרם פטיסייר. אבקת קרם פטיסייר זה בעצם מייצב, בטעם וניל מאוד עדין. מה שאני עושה, אני יכולה להוסיף את זה לקצפת כדי לעשות אותה יציבה. בהקצפה עצמה אני יכולה להוסיף אבקת קרם פטיסייר ואבקת סוכר, טיפונת תמצית וניל, ויש לי קצפת יציבה. מעבר לזה אני יכולה לערבב את זה עם מים או חלב, ואני מקבלת מחית קרם פטיסייר, ואז אני יכולה לשים בתוך עוגה, בין השכבות של העוגה. אני יכולה להוסיף לזה מחיות דומיננטיות בטעם, ואז אני יכולה להלביש על זה כל טעם שאני רוצה. במקום ג'לטינה אני יכולה להוסיף את זה לעוגת גבינה, אני יכולה גם לעוגת גבינה אפויה, במקום פודינג. כל המוצרים שאתם מוסיפים להם פודינג, אתם יכולים להוסיף את האבקת קרם פטיסייר, זה תחליף נהדר, ואין לו טעם לוואי כמו של פודינג. וגם אם מפתיעים אתכם אורחים בבית, אתם יכולים מיד להכין קצפת ב5 שניות, ולהגיש קינוח, אפילו בתוך כוסות קינוחים, מה שבא לכם. חייב בבית דבר אחד כזה. תיקחו ותנסו.